היי, אנחנו בסינמטק בתל אביב. יצאנו לראות מה אנשים בתל אביב חושבים על הסרטים חמש מצלמות שבורות ושומרי הסף לכבוד השתתפותם בטקס חלוקת פרסי האוסקר. בואו נראה מה הם חושבים. חמש מצלמות שבורות, איך היית מגדיר אותו במילה אחת? מעצבן. תראי, זה סרט בעייתי, זה סרט מוטה לדעתי. פשוט מוטה. נורא והיום, אבל מחסים. האם אתה חושב שהוא מעביר באיזשהו אופן את התרבות הישראלית? את התרבות לא, כי לא מדברים על העם הישראלי, אלא יותר מראים את התוכניות של הצבא יותר. אני לא יודע אם זה ביטוי לתרבות ישראלית, זה יותר להתנהגות הישראלית. לא מזכיר שהגדר, לאחר שהוקמה, הקטינה באופן דרמטי את מספר העבדות, מספר הנרצחים. חוליגנים וברברים השתלטו על המדינה שהייתה פעם הבטחה והיום היא דורסת דורסת בברוטליות כל מי שלא חושב כמוה. מה אתה חושב יחשוב אדם ממדינה זרה שיצפה בסרט הזה? מה הוא יחשוב על הישראלים? הוא יחשוב מחשבות שליליות. מרגישים כיבוש, מרגישים כיפוח, מרגישים שוב פעם, הקטנה של האנשים, כאילו חוסר התחשבות של העם, כאילו של אנשים שחיים שם. אני מקווה שלא רואים אותנו ככה בעולם. אני מקווה, אבל יש לי הרגשה שככה רואים אותנו. זה מוציא אותנו מאוד רעים. שלום. שלום. תגידי לי, מה את חושבת על הסרט שומרי הסף במילה אחת? איך היית מגדירה אותו? סרט שטוב שבאו אותו. חתרני. אתה מגדיר אותו כסרט מצוין. מאוד שמאלני. מחתרתי. ממש כאילו כל אנשי הביטחון מספרים לנו דברים שראשי הממשלה לא רוצה שנדע. במובן הזה זה תקדים. מעניין. קורא הלב. נראה לי כואב, בעיקר כואב. הוא משקף את התרבות הישראלית היטב? הוא יותר ממשקף, הוא התרבות הישראלית העכשווית. כל אזרח ישראלי צריך לצפות בו? שישה ראשי שבת, שמטבע הדברים הוא ארגון אפל, ארגון קשה, שעוסק בכל הדברים הפחות נעימים במדינה, מתגלים כאנשים אנושיים מאוד. אין שם אנושיות, האנושיות היא הלב שלהם שפעור למען מדינת ישראל וכל מחיר שזה יגבה לא משנה. זה לא היהודי החכם, זה הישראלי גס הרוח והברוטלי. יחד עם זאת, יש שם המון המון לב בסרט הזה. מה אתה חושב, בן אדם שעכשיו יראה בארצות הברית את הסרט הזה בעקבות טקס חלוקת פרסי האוסקר, מה הוא יחשוב על התרבות הישראלית? שנמאסנו מהשבטים, משני השבטים שמתקוטטים כאן במזרח התיכון. לאנשים בחול קשה לראות התנהלות לא אנושית, כי הם לא חיים כאן. אולי שאנחנו עם תקווה. תודה רבה.